היי, הגענו למכון לאחר שנתיים שרדפנו אחרי ליאת מורן, וסוף סוף התפנה מקום אחרי שאשתי ראתה פוסטים בפייסבוק ובאינסטגרם על כמה ילדים משתנים ומשתפרים ומתעלים על עצמם מבחינת כל הטיפולים. החלטנו לבחור בליאת מורן, לכן הגענו לכאן. הילד שלנו בן 6.5, בחינוך מיוחד, והוא פשוט פורח פה, אם זה עם שירה הקלינאית ואם זה עם לולה המטפלת הרגשית. הוא פשוט מתלהב מהם ומחכה ממש כל שבוע ושבוע להגיע לפה מחדש. אני ממש אשמח להמליץ לכל מי שישאל אותי לגבי המכון. מקבלים אותנו פה באהבה, מקבלים את הילד באהבה, מגדילים אותו, מעריכים אותו. אני מקווה שיהיה לכולם בהצלחה.